שלום לכם, ערב טוב, תודה שהצטרפתם אלינו לשעה של אקטואליה קצת אחרת. יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ולנפגעי פעולות האיבה יחל בעוד 3 שעות, בשעה 8 תשמע צפירת זיכרון בת דקה שתפתח את אירועי היום. את התוכנית היום אנחנו נקדיש גם ליום הקדוש הזה וגם נדבר לקראת יום העצמאות מחר בערב. אנשים יקרים ואהובים יהיו איתנו בשעה הקרובה, קלת פרס ישראל, משיא משואה, נדבר על חידון התנ"ך השנה, חידון התנ"ך הולך להתקיים, וגם נהיה בהמשך עם מי שאיבדו את יקיריהם במלחמה על תקומת הארץ. אבל כאמור, אנחנו מתחילים ביום העצמאות, השנה הטקסים שונים לגמרי, ואיתנו אורי כהן, מנכ"ל ומייסד מסע ישראלי, שמסיא את המשואה. אורי או אורי? אורי. אורי. ברוך הבא, אפשר להציע לך קצת אלכוג'ל? בבקשה. יש לנו פה טקס קטן, אז הנה, המיקרופון שלך לא דלוק, אז אנחנו נדליק לך אותו מיד עכשיו. אני חושבת שהשנה אולי אין קהל שיצפה בחי בטקס של הסעת המשואות, אבל יהיה 100% רייטינג בצפייה כן. דרך המסך, נכון? לגמרי, זה מה שמרכז ההסברה, כשהתקשרו אליי, אז אמרו ש... שאלתי איך הולך להיות הטקס, אמרו לי, לא יהיה קהל, אבל כל עם ישראל יהיה שם. לחלוטין. זה... אז תגלה לנו רק איך זה קורה. זה צולם כבר, אני מבינה. הטקס צולם ביום חמישי. בהר הרצל, ויש את הגודל הזה, אל מול כלום. אל מול בעצם, כשנכנסנו לפני הדלקת המשואות ממש, אז כינסו אותנו, את כל מדליקי המשואות, ואמרו לנו... תדמיינו שיש המונים. תדעו לכם שעבור עם ישראל, עבור מדינת ישראל, עכשיו זה יום העצמאות. וכל עם ישראל כרגע צופה בכם, כי זה יום העצמאות בשביל מדינת ישראל בשנה זו, ואתם כרגע מולם. ואני חייב לומר שההתרגשות אצל כולנו הייתה כל כך גדולה, שאני לא זוכר בכלל מה אמרתי. אני צריך להסתכל כמו כל עם ישראל בטקס עצמו, כדי לגלות מה בדיוק אמרתי שם. מדהים. אז כשהודיעו לך על הזכות הגדולה לשים משואה, אמרה מירי רגב, מסע ישראלי מורכב ממפגשים מרגשים ומרתקים שמעצימים את תחושת השייכות של בני הדור הצעיר לייחודיות ולקסם של החברה הישראלית. עכשיו אנחנו צריכים לדעת מה זה מסע ישראלי. טוב. מסע ישראלי זה בעצם מסע של שבוע ימים לבני נוער ישראלים. בשנים האחרונות צירפנו גם חבר'ה מהתפוצות, אבל גם אנשים יותר, קבוצות של מבוגרים יותר, מהארגונים עסקיים, ארגונים אזרחיים. לאורך השנים גם הרבה חיילים ומפקדים. זה מסע של שבוע ימים בנופי הארץ, מצפון ודרום, שמסתיים בשבת בירושלים, ולאורך כל השבוע אנחנו הולכים בעקבות מעגלי הזהות שלנו. מהמעגל האישי עד למעגלי הקהילה, החברה, הארץ, המדינה והיהדות. אז בעצם זה איזה מין קפסולה של שבוע שמנסים לדחוס לתוכה את ברור הזהות של נערים בגיל שבו מתבררת הזהות. איך אפשר, איך מצליחים בעצם לדבר גם על המעגלים הקהילתיים, גם המשפחתיים, הציוניים, העולמיים? זה מורכב. לגמרי, אבל זה סוד הקסם של המסע. המסע בעצם בנוי בצורה תהליכית שהוא מאפשר בעצם שיח וקשב אמיתי שמביא לידי ביטוי את העוצמה שבמגוון של הדעות השונות והזהויות השונות, וכולם בעצם מאפשרים איזושהי רפלקציה ואיזושהי התבוננות פנימה לאדם עצמו, מה יהיה זהות שלו, מה... כן. הוא שואל את עצמו את השאלות ועונה לעצמו גם מה, איך הוא בוחר לחיות פה, מה משמעות החיים שלו פה. מה עשית לפני מסע ישראלי? לפני מסע ישראלי עבדתי בסוכנות היהודית עם חבר'ה מה... כלומר, זה לא נולד משום מקום. תמיד מעניין אותי איך חלום נולד. אז עסקת בחינוך לא פורמלי, ונולד בך רעיון. וזה התחיל כמשהו ממש קטן, ועכשיו זה חתיכת דבר עצום ומדהים. אנחנו כבר 15 שנה. 15 שנים שהארגון קיים. זה התחיל בעצם מזה שכשעבדתי עם נוער בתפוצות, אז נחשפנו, כל פעם שדיברנו עם חבר'ה נוער וסטודנטים מהתפוצות,
כמעט בכל מקום בעולם, הברק בעיניים ביחס לישראל, ביחס ליהדות, התחושה שגם אם אני לא דתי, אני עדיין, יש לי, אני יהודי ואני שייך לעם ישראל. ואנחנו פחות פגשנו את זה עם נוער ישראלי. ולפני 17 שנה התפרסם סקר שדי הותיר אותנו בהלם. הנתונים שהתפרסמו שם, ש-65% מהתלמידים שסיימו את מערכת החינוך במדינת ישראל, סיימו כיתה י' ב', מעולם לא היו בכותל המערבי. 50% מהתלמידים מעולם לא היו בירושלים. נכון שהיו לזה, היה לזה קשר גם לשנות האינטיפאדה והאינטיפאדה השנייה, אבל עדיין... ואז החלטת שצריך לעשות מעשה. ואז התכנסנו מספר אנשים. ולא לסמוך רק על מערכת החינוך. זה לא רק אני, התכנסנו מספר אנשים והחלטנו יחד שחייבים לעשות מעשה, ומתוך זה נולד הארגון. אז אנחנו עוד נמשיך לדבר על זה. אני רוצה לצרף לשיחה שלנו את אחת ממקבלות פרס ישראל השנה, מייסדת בית איזי שפירא, נעמי סטוצ'ינר, שלום. היי, שלום, שלום. ברכות, בטח מאוד מרגש. מרגש עד אי אפשר לתאר. כן. תספרי לי מה היה כשהתקשרו אלייך. התקשר אליי רב פרץ, שר החינוך, בדיוק בזמן שהייתי אמורה לקבל את פרס רפפורט, שהאירוע בוטל, וזה היה באותו ערב, והוא לא כל כך הבנתי, והוא אמר לי שאני זוכה בפרס ישראל, ואני חושבת שקשה לתאר את זה, זה היה מבלבל תוך שנייה, היו, כנראה הוא שם את זה בטוויטר, והתחילו להגיע טלפונים ומסרים ווואטסאפים, ואני הבנתי ש-life will never be the same again. את זוכרת מה אמרת לו? הוא אמר לך, את מקבלת פרס ישראל. אה, וואו, וואו, זה. וואו, ממש הייתי בהמומה. מרגש מאוד. בנימוקים של ועדת הפרס נכתב שבתוך פחות מ-40 שנה הפך בית איזי שפירא בעצם למרכז שמסייע להמונים המונים שזקוקים בחברה, וכל הדבר הזה התחיל בתור מעון קטן שאת הקמת, נכון? על שם אבא שלך, איזי שפירא. נכון. תספרי נכון לי. נכון מאוד. טוב, אבא שלי, איזי שפירא ז"ל, היה איש ענק, הוא היה ציוני, חלם לעלות ארצה ולהמשיך את עבודתו, שבדרום אפריקה הוא הקים מוסד פנימייתי לאנשים עם מוגבלות בתוך הקהילה היהודית, והוא חלם לבוא לארץ ולהמשיך להמשיך את חלומו. והוא ואימא עלו ארצה ב-77, אחרי שהוא העביר את השרביט של אותו מוסד מפואר לדור הבא, והוא התחיל לפעול למען הקמה של משהו. ובשנת 80 הוא היה בנסיעה עם אמא לחול, וקיבל התקפת לב בניו יורק ללוס אנג'לס. הוא נפטר באופן פתאומי, אנחנו היינו המומים, אבל המשפחה התארגנה והחליטה שאנחנו חייבים להגשים את חלומו וחזונו. כן. הוא רצה לראות חברה אחרת, חברה שמקבלת כל אזרח עם שוויון הזדמנויות בתוך החברה, ואלו ההתחלות. כן. אני בטוחה שהוא מסתכל עלייך עכשיו ומאוד מאוד גאה בך. למעלה מחצי מיליון ישראלים מדי שנה נעזרים בבית איזי שפירא. מה בעצם יש בבית הזה היום? אנחנו אומרים בית, אפשר לדמיין משהו קטן. טוב, קודם כל הבית הוא בית מעבר לקירות של רעננה, יש לנו גם סניף בקלנסואה, אבל בית איזי שפירא הוא בעצם ארגון שכפי שאת אמרת משפיע על חצי מיליון אנשים בשנה, אבל התפיסה זה בעצם בניית מודלים בתוך הקהילה, מודלים של ההעתקה, של חדשנות, שירותים, זה מחולק לשירותים טיפוליים וחינוכיים ותוכניות אחרות. זה גם הרבה מאוד שינוי חקיקה ומדיניות, וכמובן מחקר והערכה והכשרה, מאוד חשוב החלק של ההכשרה, איך בעצם בית איזי לוקח את התורה,
האנשים המדהימים שעובדים שם, ורואים את זה גם בתקופת הקורונה, על, על כל ההכשרות ממרחק, ומחלקים את הידע כדי להביא לשינוי הזה שאבא חלם עליו. כן. נעמי, תספרי לי על סיפור אחד, יש כל הזמן בטח סיפורים מרגשים, תספרי לי על סיפור אחד כדי שככה נתחבר לבית איזי שפירה. את יודעת שיש, כשאני קיבלתי את ההודעה, והתחלתי לקבל הודעות מכל מיני אנשים, אני ראיתי את כל הודעה כתמונה של מעין מוזייקה, כל פסיפס, ולכל אחד היה סיפור. יש מאות ואלפי סיפורים עם ברכות שאני מקבלת. הסיפור הנצחי שלי זה סיפור של אורי. אורי היה ילד קטן שנכנס למרכז ארון דולו, כילד עם מוגבלות פיזית קשה, לא ידענו לאן הוא יגיע. משפחה מדהימה מרננים שנלחמו בשביל אורי, ואורי התפתח, וליווינו אותו גם שר באחד מהבמות כשהוא היה ילד קטן, בבר מצווה שלו. אורי התפתח, הלך להורים, נלחמו שהוא יהיה בבית ספר עם שילוב, ופיתחנו שירות בצהריים בשבילו, ובשביל ילדים עם CP, עם שיתוק מוחין אחרים, כדי שיקבלו את כל השירותים הטיפוליים. והוא התקדם, אחרי הבר מצווה, הוא התפתח, הוא בא לתוכניות אחרות, תוכניות ספורט שלנו, ולכל מיני לבריכה, אבל הוא חלם על דבר אחד, שהוא ימצא את השותפה לחיים. ולפני כמה חודשים הוא התחתן, אורי התחתן, עם אישה מדהימה, ורקדנו בחתונה שלו, ואני, כשאני רואה את אורי, ואני רואה את המשפחה שלו, אני רק רואה שאנחנו, יש לנו זכות מאוד גדולה שיכולנו ללוות אותו וכל כך הרבה משפחות אחרות להגשמת חלומות שלהם. מדהים, באמת סיפור מעורר השראה, החלום הקטן גדול שלך הפך להיות כל כך משפיע והפך להיות החלומות של הרבה מאוד אנשים. נעמי סטוצ'ינר, שוב ברכות ותודה שהצטרפת אלינו. תודה רבה לכם. כן, זה באמת ימים כאלה שאתה מקבל השראה, איך לדבוק בחלום, נכון? לגמרי. זה, הימים האלו הם ימים קדושים, אני חושב, עבורנו כעם, כמדינה, מבחינתי זה, הטקס המסורות הוא טקס מקודש, וההכרה הזאת של מדינת ישראל, ההכרה הממלכתית של מדינת ישראל בחלום שאנחנו חלמנו לפני כל כך הרבה שנים, זה נותן המון כוח וזה זכות גדולה שאני מאוד מאוד מתרגש ממנה. כן, באמת מרגש מאוד. ראיתי שהרב יונתן זקס הוא יועץ חינוכי, נכון, של מסע ישראלי. מה בעצם התפיסה החינוכית שהוא מביא? הרב יונתן זקס טוען שבעצם הזהות, השלב הזה שהילדים נמצאים בו, זה שלב מאוד קריטי בתהליך עיצוב הזהות שלהם. והיכולת שלנו, היום ילדים לא מדברים עם ההורים כמעט. ואחד מהדברים שהוא רואה במסע הישראלי, זה היכולת שלנו בעצם לאפשר לבני הנוער להרים עיניים מהמסכים, להרים עיניים ולהיות ממוקדים בבני הגיל שלהם, בקבוצת השווים, ולהסתכל פנימה לתוך הלב שלהם. ומתוך זה יכול להיבנות גם קשר בין דורי, זאת אומרת, בין הילד להורה. וזה חלק מהדברים. קשר עם משמעות גם, שזה לא רק קשר של עניינים טכניים. ודאי, קשר עם משמעות שבעצם לייצר שיח מחודש, שבעצם מאפשר משמעות ומעניק עוצמה למקום הזה שנקרא משפחה, שקצת מתפורר. האמת שהקורונה החזיר את המשפחות טוב טוב להיות ביחד. ומעניין אותי, אתה אומר שהיום יש פחות קשר בין הנערים, נערים, נערות להורים.
אתה באמת חושב שזה נכון שיש המסכים מפרידים, או ש... איך אתה מסתכל על הנוער של היום? אני חושב שזאת שאלה רחבה, אבל אני חושב שהסיפור של המסכים הוא באמת, הוא אכן דבר שמפריד ויוצר מחיצות. הטכנולוגיה כולה היא מאפשרת לנו לברוח מעצמנו למקומות הפרטיים שלנו, והיא לא מאפשרת את יחסי החברות כמו שהם צריכים להיות. והמסע, במסע ישראלי אנחנו מבקשים התלמידים, כשהם יוצאים למסע, בואו תשאירו את הטלפונים בתיקים, אנחנו לוקחים להם בתוך תיק את כל הטלפונים של כולם. וואו, זה כמו לקחרות להם את היד. בתחילה זה נראה להם מוזר ובלתי אפשרי, וסוג של כאבי פנטום, כמו שאת אומרת, ומהר מאוד הם מתרגלים לזה, ומגלים פתאום את החברים שלהם, ואז אין בזה צורך כל כך, הם מגלים שאפשר להסתדר בלי זה. אני חייב לומר שאחד מהדברים המאוד מרגשים שאנחנו מקבלים, אחרי כמעט כל שבוע, זה שיחות טלפון מהורים, שמספרים שהילדים חזרו במוצאי שבת הביתה, חזרו באמצע הלילה, והעירו אותם מהשינה, ואמרו, תשבו, אנחנו חייבים לדבר איתכם על מה שעברנו, ויושבים עד שעות הבוקר, לספר להורים מדהים. את התהליך שהם עברו, וזאת אכן הופכת להיות חוויית מפתח, נקודת מפנה בחיים של אותם צעירים ובחיים של המשפחות. בעקבות הדבר הזה, גם המשפחות, הורים, אמרו גם אנחנו רוצים לצאת. ולכן התחלנו לעסוק בשלוש השנים האחרונות גם עם מבוגרים. עם מבוגרים, וראיתי שגם קציני צהל וגם כן. לא יהודים, נכון? בשנה האחרונה התחלנו מפגשים. פרויקט, ביחד עם בית הנשיא, פרויקט שנקרא מסע תקווה ישראלית, שבעצם בא לפגוש את הטוב ולייצר סוג של טוב משותף בזהות הישראלית בין הקבוצות השונות שחיות בחברה הישראלית, חרדים, ערבים, דתיים mm-hmm. לאומיים וחילונים. התחלנו את הפיילוט הזה, התגובות כרגע הן מאוד טובות, ואנחנו נמשיך אחרי הקורונה. יפה. אז אחרי כמה, 15 או 17 שנים? 15 שנה שהארגון כאן. 15 שנים. 300 אלף תלמידים. וואו, זה באמת מסה ממש גדולה. אתה יכול להגיד עד כמה זה ממשיך עם אותם נערים בהמשך, וגם עד כמה אתה רואה שהנוער היום יודע לטס, יודע לצאת מעצמו, יודע לקחת אחריות על החברה הישראלית? אני רוצה לומר שא', יש מחקר מלווה של פרופסור גד יאיר מאוניברסיטה העברית, שהוא פרסם ספר על המחקר שלו, של שנתיים וחצי, מחקר של שנתיים וחצי, שעקב אחרי מסע ישראלי לאורך התהליך ולאורך זמן. ואנחנו אכן רואים השפעה גם אחרי שנים, גם אחרי 5 ו-10 שנים. אנשים זה מאוד משפיע עליהם. אני חייב לומר שהיום רבים מהמדריכים שלנו, ויש לנו קרוב ל-400 מדריכים שהם ממש מלח הארץ, דתיים וחילונים, רוב המדריכים הם אנשים שהיו פעם תלמידים במסע ישראלי. מדהים. הם השתתפו במסע ישראלי, וזאת הייתה נקודה כל כך משמעותית בחיים שלהם. הם אמרו, אנחנו רוצים להיות חלק מהדבר הזה כשנשתחרר מהצבא. מקסים. ובאו אלינו. אורי כהן, סוכר הארץ, לתפארת מדינת ישראל. תודה רבה לך. תודה רבה, שיהיה חג עצמאות שמח. חג שמח. ולתפארת מדינת ישראל. יפה. מרגש מאוד. חידון התנ"ך, זה גם אחד מהאירועים החשובים של יום העצמאות. חידון התנ"ך השנה יתקיים במתכונת מיוחדת, במבצע וירטואלי חוצה יבשות, 64 מתמודדים מ-29 מדינות, שהשיבו בו זמנית בבחינה על 50 שאלות מהתנ"ך, ועקבו אחריהם 90 מצלמות רשת. איתנו עמיחי בנט, מנהל חידון התנ"ך הבינלאומי בסוכנות היהודית. שלום. שלום, שלום, שרה. וואו, חתיכת מבצע, הייתם צריכים את השבק כדי לסייע לכם? היינו צריכים גם את העזרה, גם את התרגום כמובן ל-14 שפות, כי הרי בדרך כלל בכל שנה מגיעים אותם 60-70 מתמודדים מכל רחבי העולם היהודי, אנחנו בסוכנות היהודית מביאים אותם כאן למחנה תנ"ך של שבועיים שמשרד החינוך יחד עם שותפים נוספים מקיים, חוויה מאוד מאוד מיוחדת. השנה לצערנו זה לא קורה סביב יום העצמאות, אבל חידון התנ"ך זה לא אירוע שאפשר לבטל כמו האולימפיאדה או בדיוק, זה מה שרציתי לשאול אותך, אם הייתה מחשבה להגיד, אוקיי, חידון בינלאומי, נבטל השנה, בסך הכל זה קרה לפני חודש וחצי כל השינוי. נכון, אז באמת התכנסנו לפגישה במשרד החינוך, עם השותפים שלנו במינהל חברה ונוער, והסכמנו שנינו שהאמת הפשוטה היא שחידון התנ"ך העולמי לנוער יהודי מתקיים כל יום העצמאות בשעה 11. אז אם אי אפשר להגיע בצורה
פיזית לישראל, אז ארגנו באמת, כמו שתיארת, את כל העשרות המשתתפים מכל המדינות, עם מתורגמנים ועוד עובדי הסוכנות היהודית ומשרד החינוך, שישבנו בעצם, צפינו בהם, עושים את המבחן, מבחינה טכנולוגית נעזרנו בכל מי שהיה צריך, וגם זה היה באמת, זה היה ממש דבר מורכב, כלומר לא היה לך יום ולא לילה בתקופה האחרונה? עבדנו מאוד קשה, עדיין עובדים קשה, במיוחד כל החברה שמפיקה את החידון כמידי שנה, אינוויז'ן, שהם מכינים את החידון ואת השידור שיהיה באמת ביום העצמאות בבוקר, והפעם רק 16 אנשים עלו לגמר מתוך אותם 60 ומשהו שהתמודדו, 16 שקיבלו את מרב הנקודות, ואני מבינה שבעצם החידון הסופי של אותם 16 כן יתקיים בלייב, איך זה בדיוק יקרה? נכון, נכון, אז ארבעה היו בישראל, ארבעה ישראלים, הם יהיו באולפן, לצערנו בלי קהל, אבל עם אבשלום קור כרגיל, ועם ראשי משרד החינוך, שר החינוך, מנכ"ל המשרד, יושב ראש הסוכנות היהודית, יצחק הרצוגי, השם כמובן, וארבעת הישראלים, ו12 העולים מהתפוצות הולכים להתחבר, כל אחד על פי זמנו, אבל בשעה 11, אז בדרום אפריקה זה עוד יהיה בוקר וגם באנגליה, אבל בפנמה, במקסיקו, בארצות הברית, ארגנטינה, זה הולך להיות לפנות בוקר, הם התעוררו מוקדם, שלחנו להם צלמים גם הביתה, הכל בשידור מקוון. וואו, אני לא מתארת לעצמי, זה מפחיד זה למי שמפיק את האירוע המורכב הזה והכל בלייב. כן, אז הצופים הולכים לראות את החידון כמו כל שנה, שאלת ראש הממשלה, הכל כרגיל. כן, אז אני בטוחה שיהיה הרבה יותר רייטינג מבכל שנה, כי פחות נושאים. בוא נראה את יושב ראש הסוכנות בוז'י הרצוג, שהוא בוחן את הנבחנים, הנה. שלום לכולכם, זה מדהים לראות חבר'ה צעירים כמוכם מכל העולם היהודי, כל רחבי כדור הארץ, מתכוננים לחידון התנ"ך השנתי שיהיה ביום העצמאות, תמיד הוא בישראל, תמיד, תמיד, תמיד. אמא שלי, תיבדל לחיים ארוכים, אורה הרצוג, יזמה והגתה את חידון התנ"ך, כשישראל הייתה בת 10, ואני שמח שזה ממשיך להתקיים, התנ"ך לא פוסק לעולם, השנה הוא יהיה וירטואלי. ואנחנו מכניסים אתכם למרוץ ההכנה למרוץ עצמו, מרוץ ההכנה לחידון, ושמחים לראות אתכם מאוד איתנו כאן. לכולכם, זה... כן, הנה, עמיחי, בדרך כלל חלק מהקסם של חידון התנ"ך עבור המתמודדים והמתמודדות, זה המפגש עם נערים ונערות אוהבי תנ"ך מכל העולם. השנה לא יהיה את החיבור הזה. נכון, השנה בעצם החיבור הוא וירטואלי, אז אנחנו בעצם כינסנו את כולם בכל האמצעים הטכנולוגיים שעומדים לרשותנו, בין אם זה הזום הידוע והוואטסאפ, והם בקשר אחד עם השני, אבל השנה מה שעשינו בצורה יותר משודרגת, זה את ההכנה הווירטואלית גם כן. כי מכיוון שאנחנו כולנו רצינו שהם יהיו מוכנים כמה שיותר, אנחנו הבאנו את אחד מאלופי התנ"ך מדרום אפריקה, הרב גרי ברודי, והוא לימד אותם מדי ערב, ממש מדי ערב התכנסו כמה עשרות כל פעם, וככל שמתקדמים הלאה, אז אלה שעלו לשלבים הבאים הצטרפו והשתתפו בשיעורים שעשינו, לסוכנות הדית זה מאוד מאוד חשוב. גם, מקסים, בפעם הבאה שזה קורה, תשלח לי קישור, אני אהיה שם בלי וידאו, לא יראו שאני שם, אני גם רוצה להקשיב לשיעורים, זה נשמע לי נהדר. יש משהו טוב שקרה בגלל הקורונה, שאתה חושב שימשיך בעתיד? אני חושב שדווקא העניין הזה של ההכנה המקוונת, זה משהו שאנחנו רוצים לקחת קדימה. זאת אומרת, זה משהו האמיתי שחשבנו עליו כבר לפני, כי יש מקומות בתפוצות שיותר קל, נאמר ככה, יותר קל להיות למשל אלוף ניו זילנד בתנ"ך מאשר להיות אלוף ארצות הברית. בארצות הברית יש חידון תנ"ך כל שנה עם מאות משתתפים, בניו זילנד יש קצת פחות יהודים, ולכן אנחנו מאוד חשוב לנו לדחוף ולקדם את הקהילות, גם את הקהילות, מה שמכונה חלשות וקטנות, אבל גם את הקהילות החזקות, כי הרצון או החלום שלי כל שנה זה ש...
סליחה מכל הישראלים שמאזינים, זה שיהיה חתן או קלה תלך מהתפוצה. נכון. אז אנחנו מנסים לדחוף אותם. נכון. עמיחי בנט, מנהל חידון התנך הבינלאומי בסוכנות היהודית, תודה רבה שהיית איתנו, ואנחנו מחכים בקוצר רוח. תודה רבה. אנחנו עכשיו להפסקה קצרה של פרסומות, מיד חוזרים. שבנו אליכם בעוד קצת פחות משלוש שעות, תהיה ספירת זיכרון שתחל את אירועי יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ולנפגעי פעולות האיבה. ואנחנו עכשיו נאמר שלום למרדכי אלגרבלי, אביו של סגן אודי אלגרבלי, זיכרונו לברכה, קצין קשר בחטיבת הצנחנים. שלום מרדכי. שלום שרה, מה שלומך? אני בסדר, איך אתה בימים האלה המשונים? ימים לא קלים, ימים גם אגב שונים לגמרי, הזיכרון שונה השנה מכל השנים של ימי זיכרון מאז קום המדינה. כן. אני חושב שבסך הכל אנחנו יותר ויותר מפנימים היום הזה את הילדים שהלכו, את הבנות שהלכו. אני חושב שאנחנו, זה יום זיכרון של הפנמה יותר, של חשבון נפש, כי אין על ידינו אנשים שיכולים לנחם, לחזק, אז אנחנו מתחזקים על ידי זיכרונות של החברים, של המשפחה, של כולם. זה ההנחיה שלא לעלות לבתי העלמין קשה לך? אני חושב שזה היא נכונה. שהיא נכונה. אני חושב שצריך לדעת להקריב. כן. כי בסך הכל זה יום של הקרבה, מה זה יום הזיכרון? אנחנו רוצים לדעת להגיד את האמת האמיתית. זה נכון לא לעלות היום להר הרצל, ולא להיות במצב של סיכון נפש. כן. בוא נדבר על אודי. אודי נהרג לפני כמעט 26 שנים בלבנון, בדרכו בשיירה למוצב ריחן, כשהוא עלה לצריך של הנגמש כדי לתת פקודות לחיילים שלו. ואז הוא נהרג, נגיד אולי גם שהוא היה מדריך שלי בבני עקיבא וחבר שלי בתיכון. ואני רוצה לשאול אותך, ככה אם אנחנו רוצים להיות אנשים יותר טובים בזכות אודי, מה לוקחים ממנו מבחינתך? תראי, קודם כל אודי היה בן שלי אהוב, הוא היה גם חבר טוב שלי, ואני חייב להגיד לך שאני אפילו מעיז אולי בפעם הראשונה להגיד שאודי היה מורה אידיאולוגי שלי. אודי השאיר מורשת נפלאה להרבה מאוד אנשים, לאלפי אנשים, אלפי צעירות וצעירים. ואני חושב שאודי, האישיות שלו הייתה שהוא ידע מה שהוא רוצה. והמוטו העיקרי של אודי, אם אני יכול לסכם את זה במילה אחת, אודי היה במקום שצריכים אותו. צריכים אותו בבני עקיבא, כשהוא היה מדריך בבני עקיבא, להיות בשמחת תורה בבית שען, הוא היה שם. צריך לחלק נפט לקשישים בשכונת הבוחרים בירושלים, הוא היה שם. ואני אגיד את זה, להיות במחנה יהודה עם אבא שלו לפני חגים, הוא היה שם. הוא היה בכל מקום שרק רוצים אותו, צריכים אותו. וזה המסר לנוער. המסר לנוער בישראל הוא להיות איפה שצריכים אתכם. בעיקר בימים טרופים כאלה של הקורונה. אני רואה את המתנדבים, עשרות, אלפי המתנדבים בשירות לאומי, בצבא, בפיקוד העורף, בשכונה, שנותנים כתף. נותנים כתף בתקופה הקשה הזאת, ומסייעים הממשלה לקיים את הצוואה הזאת להיות בחיים. עכשיו, אני אגיד את זה עוד מילה אחת. אודי, זה חיוך. נכון. חיוך מתמיד. זה לחייך. לחייך ביום שישי, כשהוא חוזר מהצבא, לחייך ביום ראשון כשהוא הולך לצבא. זה אודי. עכשיו,
איך ממשיכים את אודי, שר? א', אני חייב להגיד שאודי חי. אני יכול להגיד ש-26 שנה אודי חי. הוא תמיד לימיני, הוא בשמאלי, בלילה, ביום, אני מתייעץ איתו כל הזמן. אני חי איתו. אבל יחד עם ז'ורג'ט רעייתי, ויחד עם הנוער הנפלא, החברים של אודי, הגרעין של אודי, צבא הגנה לישראל שאין כמוהו, קצינות הנפגעים, הצלחנו להמשיך את אודי בחיים. אז באמת אני רוצה שתספר, כי בעצם אמא, האבל הביא אתכם, סליחה, לעשות הרבה מאוד פעולות למען החברה הישראלית. הזכרת עכשיו את גרעיני אודי ועוד הרבה מאוד פרויקטים. בוא נדבר רגע על מה זה גרעיני אודי. גרעיני אודי זה נוצר מטיולים משותפים בחנוכה בין תנועת הנוער הצופים בירושלים ותנועת בני עקיבא. זה היה המוטו שלי, המוטו של אודי ושל המשפחה, לקרב את הרחוקים, לעשות עם אחד. הגרעינים האלה נוצרו מאותו שיתוף פעולה נפלא בין תנועות נוער הצופים, עזרא, בני עקיבא, הצופים הדתיים, בעיר ירושלים. זה עשרות בני נוער שהתנדבו, א', לשפץ בתים של בתים הרוסים, לעשות קייטנות נפלאות לילדים של לשכות הרווחה בירושלים. זה טיולים ביחד בימי העצמאות. זה דברים מצוינים ונפלאים. זה גרעין אודי. במקביל, אנחנו המשכנו את הקשר, אני אומר את זה, היומיומי. זה ממש יומיומי, עם צבא הגנה לישראל. עם חיל התקשוב, כי אודי היה שייך גם לצנחנים וגם לחיל התקשוב. הוא היה בפרחיק צנחנים. כן. ואז התחלנו מסע אודי, שבו השתתפו למעלה מ-6,000 צוערים וצוערות, שאנחנו נפגשים איתם, משוחחים איתם, מביאים להם את המורשת של אודי, מנסים לתת להם לפני ראש השנה, לפני חגים. הפרויקט החשוב מאוד שאנחנו מבצעים בשבע שנים האחרונות, זה פרויקט שנקרא ניצלי ממרם. אנחנו החלטנו לסייע יחד עם משרד החינוך, עיריית באר שבע, חיל הקשר והתקשוב. החלטנו לעזור, היום יש 360 תלמידים, ואנחנו רוצים להגיע לקרוב ל-1,500 תלמידים ותלמידות, בעיקר בנות, לעזור להם להגיע בשוויון הזדמנויות, להתמודד על המקומות של העילית של צה"ל. באמת מדהים, והכוח שלכם הוא מעורר השראה, כוח לעשות. ואתה מספר לנו שאודי בעצם מלווה אותך, אז אני מבינה מאיפה הכוח הגדול. ומרדכי, אם יורשה לי להגיד איך הופכים להיות לבן אדם יותר טוב כשלומדים מאודי, אני חושבת שמה שאמרת זה נכון, הרצון להיות איפה שצריך אותך, וגם להיות בבירור פנימי, לא לוותר לעצמך. הוא כל הזמן חיפש באמת מול עצמו מה הנכון, מה הדרך הנכונה והמדויקת שצריך ללכת בה, ומתוך זה גם לבוא לידי עשייה. באמת היה מאוד מאוד ממוקד, ועם ישראל הפסיד אותו בחיים, אבל באמת שאתם ממשיכים את הרוח שלו. אנחנו, שרה, המוטו שלנו היה מפסוק בתהילים, הפכת מספדי למחול לי, פיתחת עסקי ותעזרני שמחה. אני רוצה להגיד לכם שמחר בערב, אחרי יום הזיכרון, וטוב ששני ימים הם צמודים, אני ניגש יחד עם ז'ורג'ט רעייתי והמשפחה, לארוחה חגיגית, סעודת ליל יום העצמאות, ואני אספר לך סוד קטן. יש כאלה עוד כאלה בארץ, אני עושה קידוש בליל יום העצמאות. כן? וואו. זה, אני חושב שצריך להנחיל את זה לכל עם ישראל. ליל יום העצמאות הוא לא שונה, מליל חג הפסח. זה אותה גאולה. גאולת עם ישראל מיציאה ממצרים, וגאולה שלנו ליציאה מהגלות. ושיהיה לנו חג שמח, ושנדע להעריך
את המתנה הנפלאה מחר בערב, שזכינו לה בדור שלנו. זאת מתנה נפלאה. שרה. בהחלט, מרדכי אלגרבלי, תודה רבה שהיית איתנו, ושיהיו ימים קלים וחג עצמאות שמח. תודה רבה, שרה, ותודה רבה, וחג עצמאות שמח לעם ישראל. אמן. טוב, אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. חזרנו, ועכשיו נאמר שלום לרות משט, ביתו של סגן שמואל בוטנרו, זיכרונו לברכה, שנהרג בחזית הסורי במלחמת יום הכיפורים. שלום לך. שלום, ערב טוב, שרה. קצת, אנחנו מדברים, אנחנו העיתונאים, הרבה פעמים יוצא לנו להכיר ולראיין אנשים שלא מזמן איבדו את יקיריהם, אבל האבל והאובדן הולך עם מדינת ישראל הרבה מאוד שנים אחורה. נכון. בת כמה את היית כשאיבדת את אבא? אני הייתי בת 3 חודשים ויום בדיוק במלחמת יום כיפור. אני נולדתי במלחמה והתייתמתי במלחמה. אנחנו רואים עכשיו תמונות של אבא שלך צעיר. בן כמה הוא היה כשהוא נהרג? הוא היה בן 25 כשהוא נהרג, ואני הייתי הבת היחידה שלו. הוא היה סטודנט לפיזיותרפיה, וזהו, היה בהתחלת החיים, בהתחלת הקמת משפחה, בהתחלת, עוד לא בנה קריירה, הכל היה מאוד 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 בהתחלה, והכל נעצר בפברואר 74. וממרום גילך, איך את מסתכלת על זה שבחור כל כך צעיר? בטח גם עברת את הגיל שלו, וזה גם היה איזשהו רגע שאת אומרת, וואו, האבא הזה היה ממש ילד. זה בעיקר מוזר לחשוב שאני היום כמעט פי 2 מגילו. החוויות שאני הצלחתי לחוות, הוא לא חווה אותם. אני אמא לשלושה ילדים, שאני חווה את ההורות, הוא בקושי הספיק לחוות בשלושה חודשים ש... מאז שנולדתי הוא היה כל הזמן מגויס למילואים, הוא בקושי ראה אותי, הוא לא נהנה מההורות, מהאבהות, לא פיתחנו מערכת יחסית, הוא לא הכיר עדיין, הוא לא ידע, דברים שאני חובה ואני יודעת וכולנו, וזה מוזר לחשוב כמה הוא, זה אבא שלי, אבא זה מישהו שתמיד המחשבה וההסתכלות אליו כלפי מעלה, כלפי כן. מישהו שהוא יותר יודע, יותר מנוסה, ופה יש קצת משהו אחר, משהו שונה. המחשבה היא קצת אחרת, בעיקר על מה, בעיקר בשנים האחרונות, ההבנה על כמה הוא הפסיד. כן. כמה, הוא לא היה מודע, אבל היום אני יודעת לומר כמה הוא הפסיד. כן. עד כמה הוא נוכח, עד כמה את מצליחה להנחיח אותו בחיים שלכם, בחיים של הילדים? אני חייבת להגיד, זה שאלה קצת מורכבת, כי קודם כל בזכות אמא שלי, הסופר מדהימה, החיים שלי היו חיים טובים ומאושרים. אמא שלי נישאה פעם שנייה, ובן זוגה שהוא אבא שלי לכל דבר וסבא לנכדיי, אז יש לנו משפחה חדשה וגדולה וטובה, אבל זה שם, זה קיים. הילדים יודעים, אתמול עליתי עם שתי הבנות הצעירות שלי לקבר, זו הייתה חוויה קצת אחרת, קצת שונה דווקא לחיוב מאשר הצפיפות של יום הזיכרון. זה קיים, זה משהו ידוע, זה גם משהו שהוביל אותי עם השנים לעשות שני דברים. אחד מהם זה להקים ולנהל קהילה שהיום מונה 1,700 יתומי צהל בוגרים. זו קהילה שכמה שזה נשמע הרבה 1,700, אבל הרבה פעמים הבית הכי הכי אינטימי של יתומי ויתומות צהל. חשפים שם דברים מאוד אישיים שאנשים לא חושפים בפני אחרים, אלא חושפים בפנינו. אנחנו 1,700 אנשים שחלקנו, רובנו, לא מכירים ממש אחד את השני, חוץ מאשר ברשת החברתית הזו, ונרקמו שם מערכות יחסים מאוד מאוד קרובות, מאוד מיוחדות. הסיבה היא שבעצם אין היום בית אמיתי ליתומי צהל בוגרים. אנחנו לא מוכרים כיתומי צהל על פי חוק מעל גיל 21, אז בנינו את זה לעצמנו. זה משהו שמאוד קרוב לליבי, משהו שאני עוסקת בו יום יום, אז בהקשר לשאלה שלך, הילדים רואים וחווים את זה. זו קהילה חמה, מדהימה, שאני נתרמת ממנה המון, ואני מרגישה שזו זכות גדולה להיות על המובילים שלה. את חושבת שנכון שהמדינה תעשה יותר למען יתומי צהל גם אחרי גיל 21?
אני חושבת שנכון תעשה המדינה, אם תכיר בזה שיתמות זה לא משהו שעובר, שחולף, שמשתקמים ממנו, זה לכל החיים, ותכיר בנו כיתומים לכל החיים, בדיוק כמו ההורים השכולים, שטוב שעשתה המדינה שהכירה בהם כהורים עד יום מותם, מרגע שהם שקלו את הבן והבת. אני מאמינה בכל רמה חבריי שזה דבר שיקרה, זה תהליך, כי עד היום, עד השנים האחרונות, לא דיברנו את זה כלפי חוץ, למרות שזה משהו שקיים כבר 70 שנה, מאז החקיקה ב-1950, שחתם עליה דוד בן גוריון. כשבעצם מה משתנה מגיל 21 וקדימה? זה זכויות? זה... מה משתנה מבחינת היחס של המדינה? אנחנו בגיל 21 ויום, אנחנו כבר לא מוגדרים, על פי החוק היבש, כבר לא מוגדרים כיתומי צה"ל. אנחנו, עד כמה שזה אבסורדי, כבר לא מוכרים בתור קרבה ראשונה של החלל. כאילו בבת אחת מנותק הקשר. כלומר, לא מודיעים לכם אם יש משהו שקשור מטעם המדינה, אין שום... הכל זה תחת המטריה של האימא, כי בדרך כלל מדובר באלמנה, אבל הכל זה תחת המטריה של האימא. אנחנו לא מוכרים, יש מספר הטבות שנראות עד גיל 30, אבל גם אין קצובות בזמן מסוים, בגיל, יש המון המון תנאים, כל דבר שאנשים מבקשים שהוא קצת חורג מפרק הזמן, צריך לגשת לוועדת חריגים, זאת אומרת, כל הזמן הרגשה שמשהו לא נכון, ואני מאמינה שמעבר להכרה העקרונית שעליה דיברנו עכשיו, המדינה צריכה לקחת אחריות, כי יתמות זה משהו שיש לו המון המון מופעים לאורך השנים, כל אחד ואחת מאיתנו חווה את זה בדרך אחרת, עם הקשיים שלו, עם המאמורות של החיים, כן. עם השלבים של החיים. וכמו שסיפרת, הקמת קבוצה גדולה, ואני מניחה ששם בעצם אתם גם מוצאים אוזן קשבת ולב פתוח, וגם משלבים כוחות כדי לעשות. תודה רבה לך שהיית איתנו, רות משט. תודה, מזמינה את יתומי צה"ל להצטרף לקבוצת החיים כדרך בפייסבוק. תודה לכם ויום עצמאות שמח. תודה, תודה. ביי. אנחנו להפסקה קצרה, מיד אחר כך תהיה איתנו הדס מזרחי, שאיבדה את בעלה, ברוך מזרחי, בפיגוע ליד קריית ארבע. כבר חוזרים. ממש לפני שש שנים, בערב פסח 2014, עשו את דרכם לחברון בני משפחת מזרחי, ברוך, הדס וחמשת הילדים שלהם, ואז נורתה עליהם אש. ניצב משנה ברוך מזרחי נהרג, הדס והילדים ניצלו. עכשיו אני רוצה לומר שלום להדס. שלום שרה. תודה שהצטרפת אלינו ביום המורכב הזה. וגם השונה, בכל שנה ככה מחבקים ונמצאים איתכם, ואת עכשיו אני מעריכה עם הילדים בבית, נכון? נכון, אנחנו בבית, גם הספקנו להיות בבידוד. אנחנו החלטנו שאנחנו לא עולים להר הרצל, מקשיבים להוראות, הבריאות הכי חשובה עכשיו, ולכן לא הגענו להר הרצל. באמת, אני אומרת שהר הרצל זה... יום הזיכרון אצלנו זה מאז הפיגוע, אבל הזיכרון שלנו זה להגיע להרצל ביום הזיכרון עצמו ולפגוש את כל החברים של ברוך מהצבא, מהמשטרה ומכל הגופים הביטחוניים שהוא היה מגיעים ומחבקים אותנו. זה הרבה מהחבר'ה שהתביישו כמה שנים להגיע אלינו, והילדים שלי עכשיו כשהם גדלו, אז הם כל הזמן מחפשים את כל הסיפורים המעניינים שיעבירו להם, והם באמת באים ומעבירים לילדים שלי, והילדים שלי לומדים הרבה מיועדה, כי באמת ברוך נרצח כשהילדים היו מאוד צעירים. כן, והשנה, מה, אתם עושים את זה באופן וירטואלי? או שזה לא הולך? לא, מה שאנחנו כן עושים, אנחנו נשב ליד הטלוויזיה, נראה את הסרטים שברוך הסריט, כי ברוך תמיד היה מאחורי המצלמה, אז אנחנו שומעים את הקול שלו, ואנחנו נשב ונראה את הסרטים שברוך הסריט, ונראה את כל המשפחה, נעשה זומים, ונשמע את הסיפורים דרך הזום. תמיד עם הטכנולוגיה של היום, הכל אפשרי. כן. הדס, ואת צריכה להיות חזקה בשביל הילדים הצעירים, עברתם אירוע כל כך טראומטי כשאבא נרצח לנגד העיניים,
איך את עושה את זה? אז אני, בזמן שהייתי בבית חולים, לקחתי על עצמי להרים את עצמי ולדאוג לעצמי ולדאוג לילדים ולהשתדל לא להיעזר באחרים, למרות שקיבלנו המון המון תמיכה מהמשפחה, מהקהילה, אני תושבת מודיעין, באמת, אני כל פעם אומרת תודה רבה שזכיתי בקהילה מדהימה, והיום, עם כל הקורונה, החלטתי שאני מתנדבת, ואני אחראית על הפרויקט של חלוקת אוכל לקשישים דרך הרווחה, משרד העבודה, מרכזת כל האזור שלי, שזה פרויקט בפני עצמו, אבל זה ממלא אותי ונותן לי, ואני מרגישה חלק מהשליחות שלי וחלק מהתרומה שלי לעם והמדהים שלנו. וזה מה שאני עושה בימים האלה, בימי ראשון, שלישי וחמישי, מתנדבת בחלוקת אוכל, מרכז בהם. מדהימה, ואני בטוחה שהעוצמה שלך עוברת גם לילדים. הדס, אנחנו ככה דיברנו עם כמה אנשים שאיבדו את היקירים שלהם, ואנחנו מנסים ללמוד איך להיות אנשים טובים יותר, אם מסתכלים על אותו אדם שהלך, מה אנחנו יכולים להחיות ממנו או בנו? מה את יכולה להגיד על ברוך? אני וברוך היינו הרבה שנים יחד, וברוך תמיד דרש שלום לכולם, תמיד חייך לכולם, ומה שהוא ביקש מעצמו הוא ביקש מאחרים, ואף פעם הוא לא ביקש מאף אחד שום דבר אם הוא ידע שאי אפשר לעמוד בזה. ואני משרישה את זה לאנשים, מעבירה את המסר הזה, תמיד דורשת לשלום לפני שאני מדברת עם כולם, וזה הירושה שלי מברוך, ואני מעבירה את זה עלי לילדים ולאוכלוסייה שאני עובדת ומתנדבת איתם. וזה לתת טוב, לעזור, להסתכל תמיד על הטוב, כי יש טוב בכל העולם ובכל מקום, ולשאוף תמיד לקדימה, לדברים הטובים. בהחלט. אני עוקבת אחרייך ואני יודעת כמה את עסוקה גם במלחמות שנפגעי טרור נאלצים לעשות, אם זה בתחום הזכויות לפעמים וגם בתחום של המלחמה בטרור. הרבה פעמים אנחנו רואים התנהלות לא נכונה של המדיניות הממשלתית והמשפטית והאכיפתית בכל מה שקשור לטרור. למה את עושה את זה בעצם? הרי את ברוך זה לא יחזיר. למה זה חשוב לך? אם אנחנו מדברים עכשיו, כל הזמן עכשיו מדברים על שחרור מחבלים, תמורת גופות, ואנחנו בשום פנים ואופן לא מוכנים לשום שחרור מחבלים. ברוך נרצח על ידי משוחרר עסקת שליט, אני תמיד הייתי פעילה עוד לפני הרצח של ברוך, נגד שחרור מחבלים, נגד תנאים למחבלים. אני חושבת שהמחבלים היום יודעים ששווה להם וזה עסק כלכלי, ובשום פנים ואופן אני לא אתן לזה, ואני נלחמת ואני מגיעה להפגנות. השבוע הפורום שלנו, פורום ברוכים בחיים, עמדנו ביום ראשון והיום מול בית ראש הממשלה ושמנו שלטים ואמרנו אנחנו נגד שחרור מחבלים בשום פנים ואופן, לא נדאג שלא ישחררו פה מחבלים. כן, אני חושבת שזה לבנוע את הפיגוע הבא. אני מאוד דואגת לעם ישראל ולכולם, וזו האפשרות שלי לעמוד ולתת את הדוגמה שלנו שברוך הנרצח הראשון עדם שוחרר עסקת שליט. הדס מזרחי, תודה רבה שהיית איתנו ביום הזה, ושיעבור יום קל, ושגם יהיה חג עצמאות שמח. תודה רבה, חג עצמאות שמח לכל המשרד. תודה. סיימנו, תודה שהייתם איתנו. אנחנו נהיה כאן גם מחר בשעה 6 עם אווירה קצת אחרת, חגיגית מאוד. יהיה איתנו יורם תהרלב עם השירים הנפלאים שלו שליוו את מחר יום הזיכרון, סליחה, התבלבלתי. טוב שיש לי אוזניה. אז מחר אנחנו נהיה כאן ב-5 ביום העצמאות, זה יום העצמאות. עד אז שיהיה לכם ערב מצוין, להתראות.